אתם לא מבינים מה הולך באקדמיה האמריקנית. מה שהתחיל בעוטף עזה בשבעה באוקטובר, הביא לא רק להתפטרותן של שתיים מתוך שלוש הנשיאות שהעידו בקונגרס על האנטישמיות בקמפוסים. לא, נפתחה באקדמיה האמריקנית תיבת פנדורה. כולם מאשימים את כולם, בהעתקות. והבוץ מושלח מכל פינה על כל פנים. בנוסף, מומחים ופרשנים מבוגרים מחטטים בתוכניות הלימוד של האוניברסיטאות והמכללות, כאילו הם מבקשים להתקבל ללימודים. כן, ברור, בשביל לחשוף את הפנים המבישות של האוניברסיטאות והמכללות. במסגרת זאת גם נשמעות ביקורות גוברות והולכות על כללי הקבלה לאוניברסיטאות ועל התפקיד החברתי שלהן. ובתוך כל שפע המידע הזה אנחנו קצת מאבדים את הידיים ואת הרגליים. אז כדי לתת לכם נקודת אחיזה, בשיחה זו אעדכן אתכם ביחס לאירועים החשובים שהתרחשו השבוע בתוך וסביב לאקדמיה האמריקנית, עדכון עד לעשרה בינואר 24. ראשית אסקור בפניכם מעט ממלחמת העתקות שגם ישראלית מופיעה בהם. שנית, אציג לכם נתונים מפתיעים ואולי בעצם לא מפתיעים על תוכניות הלימודים באוניברסיטאות המצוינות שמייצרות לכאורה לפחות את ההטייה כנגד ישראל וכנגד יהודים. ושלישית, אסיים בסקירה של הביקורות המתגברות על כללי הקבלה לאוניברסיטאות באמריקה, כללים הנותנים העדפה מתקנת למיעוטים. כל אחד מן הנושאים הללו יכול היה לאחוז שיחה בת שעה שלמה, אבל בצוק העתים אתקצר זאת עבורכם. אז הנה לנו עדכון ממלחמת התרבות באקדמיה האמריקנית. אני פרופסור גד יאיר, וזה ערוץ האמת עדן, באקדמיה, מדע ותרבות. מתחילים. אתחיל בהערה מקדמית. מה שהמלחמה בישראל חשפה, זה שמערכת ההשכלה הגבוהה באמריקה, ובעצם גם באנגליה ובמקומות אחרים, אודותם כולנו חשבנו כמוסדות העילית של המדע בעולם, ובכן, המלחמה שלנו חשפה עד כמה המוסדות שלהם משוקעים בפוליטיקה. חשבנו עליהם שהם נייטרליים, אובייקטיביים, נטולי פניות. וטעינו. אולי רימינו את עצמנו, אולי היינו צריכים את המכה הזאת בכדי להתעורר מן העונה העצמית. בשיחת המשך אציג לכם את המסורת באוניברסיטת שיקגו ואת ההצעות החדשות שקוראות לשאר האוניברסיטאות ללכת בדרכה. הצעות שמבקשות להחזיר את האקדמיה אל מורשתה לאי תלות באירועי היום. על כך כאמור בשיחת המשך. בואו נתחיל במלחמת הבוץ באמריקה, כי בוץ ורכילויות זה שני דברים חביבים על הציבור בכל חברה כולל באקדמיה. זה תענוג. תסתכלו מה זה. ביל אקמן למשל הוא מיליארדר יהודי בעל חברת השקעות. אקמן הוא מן הדמויות שהובילו את המאבק לפיתוריה של קלודין גיי מהרווארד. לאחר שפניותיו המסודרות אליה לא זכו למענה, אקמן הצטרף למאשימים את קלודין גיי בהעתקות. ואחריו השליחו על הנסיעה של הרווארד עוד ועוד בוץ. כל חופן של בוץ של אקמן הגיע לכמיליון עוקבים, וכל גופי התקשורת ניצלו את המידע שעבר בדף הטוויטר שלו, עד שלגי לא נותרה ברירה והתפטרה. על כך ראו בשיחות האחרונות שהעליתי. אבל השבוע הגיעה מתקפת הבוץ הנגדית. מישהו חקר על אשתו של ביל אקמן, נרי אוקסמן הישראלית, ומצא בעבודת הדוקטורט שלה כמה ציטוטים לכאורה ללא הפניות אל מקור. נרי הייתה חברת סגל ב-MIT, פרופסורית, והיא פרשה משם ב-2020 והקימה חברה יזמית בניו יורק. הנה אתר חדשות בשם Business Insider מצא לנכון לפרסם בדיקה של עבודת הדוקטורט של נרי אוקסמן, והקציב לה שעה וחצי להגיב בטרם פרסום הטענה כי העתיקה בדוקטורט שלה בדיוק כפי שעשתה קלודין גיי על פי האשמות של בעלה, ביל אקמן. אתה לכלכת את הנסיעה של הרווארד וקראת לפיטורי הנסיעה של MIT, אז קבל בבקשה את מנת הבוץ שלך בחזרה. בכך כל תגובה של נרי אוקסמן למאשימים כנגדה הפכה לכותרת על הודעה בהעתקות בספירלה שלחה וצברה עוד ועוד ציוצים והתייחסויות. אתם יוצאים על אשתי? שאל ביל אקמן את ביזנס אינסיידר. אז בואו נבדוק כעת את ההעתקות המופיעות בדוקטורטים של כל אנשי הסגל ב-MIT, ובעצם בואו נרחיב זאת, שאם כבר אז כבר.
בואו נתחיל להקפיד בבדיקת הדוקטורטים שאנחנו מחלקים בכל מוסדות העילית, גם של הסגל המכהן בהן, גם של הצעירות והצעירים שמסיימים כעת. נחשו, נחשו חבריי, כמה אנשים יפוטרו באקדמיה בגין זה. כל מקרה, השבוע החלו להופיע גם פרסומים על שיטות העסקים הדרקוניות של ביל אקמן עצמו, ומושלח עליו כעת בוץ מכיוון עסקי. למשל, יש שמאשימים אותו בקריסה של ענקית השיווק ג'י-סי פני. וכך, בגלל המלחמה שלנו בעזה, כולם זורקים על כולם בוץ באמריקה, ואף אחד לא יוצא מזה נקי. חכו, חכו, אמר ביל אקמן לפני יומיים, איך שאני יורד מהאליפטיקל, אני מתחיל לטפל בכם כנגד האפליה ובעד חופש הדיבור. ואכן, המוציא לאור של המשמיץ מביזנס אינסיידר, אקסל ספרינגר, כבר חושש שמה שפורסם הוא אנטישמי ואנטי-ציוני. ולכן, ראשים מתחילים לעוף שם. ניחוש שלי, תביעת דיבה של נרי אוקסמן תביא לסגירתו של הביזנס אינסיידר. תרשמו, כן, מלחמת הבוץ הזאת תחסל קריירות ותוריד מערכן של חברות, אך במקביל היא ממשיכה וחושפת עד כמה פוליטית היא האקדמיה. המחנות נחלקים לרפובליקנים ולדמוקרטים, וכל השלכה של גוש בוץ נחשבת לגיטימית במלחמה הזאת, והדברים מקבלים תעודה רבה, כיוון שאמריקה מצויה בשנת בחירות. וכיוון שמדובר על טייקונים בעלי מוטת השפעה עצומה, כדאי לנו להמשיך לעקוב אחרי מלחמות הבוץ הללו. מרחוק זה גם די נחמד להסתכל בזה, לא? במסגרת מלחמת התרבות המתחוללת כעת באמריקה, אנשים מנסים להבין מה מקור הקריאות לדקולוניזציה ובעד גירוש מדינת ישראל ממדינת ישראל. איש אוניברסיטת ייל, הפרופסור הנודע כריסטופר קריסטקיס, חיפש באתר השנתון של ארווארד ומצא שהמילה דקולוניזציה מופיעה בשמם של 7 קורסים וב-18 קורסים היא מופיעה בתיאור המילולי של הקורס. המילים דיכוי וחירות מופיעות בתיאורים של למעלה מ-80 קורסים וצדק חברתי בלמעלה מ-100. לא חלף זמן רב ומישהו בשם אבא קובנר בטוויטר טרח ובדק את אתרי הקורסים של אוניברסיטאות העילית הנוספות באמריקה ומצא בדיוק את מה שמצא קריסטקיס בהרווארד. אלא שקובנר מצא שהאוניברסיטה של קריסטקיס עצמו, ייל, מדורגת במקום הגבוה ביותר ברשימת הבושה, עם 49 קורסים עם כותרת דקולוניזציה, 32 קורסים שיש בהם המילה דיכוי ו-112 קורסים עם המילה שחרור. אחריה, ברשימה מופיעה אוניברסיטת פנסילבניה, זו עם הנשיאה המתפטרת, מגיל, ואחריה אוניברסיטת בראון, קורנל וקולומביה. שי דודאי, לידיעתך ולטיפולך המסור. וכמו בתחרויות הבוץ, גם כאן טוענים מבקרים כי האוניברסיטאות נשלטות על ידי אג'נדה של שמאל שונא לבנים ושונא יהודים. הבדיקות היסודיות של השנתונים והקורסים מנסות להציע הסבר לרמות השנאה והחד צדדיות בקמפוסים באמריקה. ההנחה היא שככל שיש יותר קורסים בשנתון העוסקים בקולוניאליזם ודקולוניזציה, כך יאמצו יותר סטודנטים את הפרספקטיבה האידיאולוגית שמונחת בבסיס הגישות התיאורטיות הללו. במובן זה, לפתע מציגים את האוניברסיטאות כמוסדות לטיפוח אידיאולוגי עם תוכנית לימוד ששוטפת את דעתם הרכה של הסטודנטים והסטודנטיות הצעירים, הבני 18 ו-19 ברעיונות רדיקליים שמתאימים למפלגה פוליטית ולא לאקדמיה. ואגב, אם בשנה הבאה תגלו שהשנתונים סגורים לעיון מבחוץ, אל תופתעו. איזה בושות חוללה להן הדרישה לשקיפות. אסון. הביקורות השבוע נפוצו מעבר לדיון בתוכנית הלימודים. בארווארד נוצרה תרבות של סתימת פיות, אמר השבוע פרופסור אבי לייב, אסטרופיזיקאי ישראלי נודע, עומד בראש תוכנית האסטרונומיה בהרווארד. אחרים הצטרפו אליו בקריאה על סמך הנתונים שנחשפים כעת על תוכנית ההוראה במוסד, שיש לבדוק מן היסוד מי מלמד ומה מלמדים בהרווארד. מדע אין, אידיאולוגיה אאוט, הם אומרים. אחרת, הרווארד תפשוט את הרגל, ליטרלי, על אמת תפשוט את הרגל. התחום השלישי, והוא גם הפוליטי ביותר, הוא המתקפה כנגד המדיניות
המחייבת מוסדות להשכלה גבוהה ומעסיקים במשק ליצור תוכניות של מגוון שוויון והכללה. ההתפטרות הסוערת של קלודין גיי מהרווארד, מלכת המגוון ומוליכת המדיניות במוסד, מנוצלת על ידי המתנגדים בהציגה את גיי כגזענית, גזענית הפוכה. כל העדפה של שחורים היא גזענות כנגד לבנים, הם טוענים. כל תוכנית קבלה שנותנת לשחורים ולהיספנים עדיפות על פני לבנים או מועמדים ממוצא אסיאתי היא תוכנית גזענית. נתמכים בידי פסיקה חדשה של בית המשפט העליון באמריקה שאסר על השימוש בגזע כקריטריון בהליך הקבלה, הולכים וגוברים כעת הקולות הרפובליקנים הדורשים לבטל כל חובה ליישם מדיניות של מגוון שוויון והכללה. הם גם דורשים לסגור את המשרדים הללו שהשתלטו הלכה למעשה על מנגנון המינויים באקדמיה האמריקנית. הנה גם כאן נחשפת אמת קטנה, קרי שהאוניברסיטאות, מתוך רצונן לעסוק בהנדסה חברתית ולשפר את ההזדמנויות הלימודיות לשחורים והיספנים, ובכן האוניברסיטאות יצרו הליכי קבלה וקידום שאינם נהנים מלגיטימציה ציבורית. אצלנו כידוע הקבלה היא על סמך מצוינות, הפסיכומטרי עם תיקון חברתי קל בקצוות במינוח המתקנה ראויים לקידום, שהם כ5% מהפריפריה החברתית והגיאוגרפית, אבל זה ממש בשוליים. ואני במאמר מ-2020 אפילו המלצתי להרחיב את שערי הקבלה למוסדות בארץ. אבל כעת, מי שנחשפה הפוליטיקה שמאחורי המדיניות של מגוון שוויון והכללה, הביקורת הציבורית כנגד הגזענות ההפוכה הולכת ומתחזקת. ואומנם יש מדינות בארצות הברית שכבר לחצו על דוושת הרברס כנגד חקיקה מקדמת מגוון שוויון והכללה. ואגב, גם בנושא זה מתחילים לצוץ נתונים על ההשלכות של המדיניות של מגוון שוויון והכללה על מצוינות באקדמיה. קל להעריך שהגל כנגד המדיניות הזאת ילך ויגבר. בסוף הקיץ האחרון סקרתי בפניכם את ספרו של כריסטופר רופו, שהוא אחד מן הקולות הבולטים של הימין במאבק הזה, הרפובליקנים. בספר הוא הציג מה שחשבתי אז כקונספירציה על האופן שבו השתלט על השמאל על האקדמיה כולה. זלזלתי בו אז לפני חצי שנה, אבל מסתבר שהוא הפך ללוחם יעיל מאוד של הימין. השבוע הוא הסביר באתר פוליטיקו איך הוא הפעיל את האסטרטגיה התקשורתית שהביאה להתפטרותה של נשיאת הרווארד. האסטרטגיה הזאת עבדה, הוא הסביר, ורק התחלנו. חכו, חכו. מכלול האירועים הזה מזכיר את התיאוריה בדבר משק הפרפר. אומרים שאם פרפר מניף כנפיו אי שם בהונג קונג, יכולה להתרגש בארצות הברית סופת הוריקן. הפרפר מזיז גרגר אוויר, וזה מזיז את אחיו ואחיו את בן דודו, וכך הלאה וכך הלאה. המודל הוא מודל כאוטי, אבל הוא עדיין מודל פיזיקלי. ובכן, משק הפרפר של המלחמה שלנו בעזה, חושף את האקדמיה האמריקנית לאחד מן המשברים העמוקים בתולדותיה. לו לא היו טבח השבעה באוקטובר ומלחמת חרבות ברזל, לא הייתה מתרחשת באקדמיה האמריקנית הסופה הקוראת אותה כעת. וכיוון שמדובר במודל כאוטי, במערכת שבה כל אחד מנסה למשוך את החוטים וליצור השפעות כמיטב יכולתו, וכיוון שמעורבים בדבר בעלי אינטרסים שונים ורבים, קשה לדעת מה ילד יום במערכת האקדמיה האמריקנית. היא בוודאי איבדה מעצמאותה, והיא כנראה הרוויחה ביושר, בגלל חוסר יושר והיעדר יושרה, את ההתגוללות עליה. וכפי שסיפרתי, גם הנזקים הסביבתיים יהיו משמעותיים, בתקשורת ובעולם הכלכלה. כי כשהבוץ אף לכל עבר, וכשהסטייקס הם כאלה גבוהים, סטייקס כל כך יקרים, תראו איך זה בוער הסטייקס האלה, כי אז קשה יהיה לחמוק מן ההשלכות. עד לשיחה הבאה. אני פרופסור גד יאיר.